المشوراش وين مشوراش تخوذرين بالمشوراش المهمين كان אז זווית זה צריך להיות כמו פעמיים עשרה אגורות. עכשיו שמים את שתי עשרה אגורות. עוד שאלה. מה? קודם כל להטיח ואחר כך לשים? קודם כל להטיח ואחר כך לשים. הנה, שתי עשרה אגורות, אתם לשים את האצבע. ואז יודעים כמה אצבע הרגשה. תראה כל האצבע אחת במתנה זה זהו. זה הגובה. בדקנו, עכשיו פה נוגעים שלא יהיה אוויר, לא יהיה יותר מדי זווית. אם זה פה שלושה בסגרות, אתם תגמרו את הסכין מהר. למה? יותר מדי משפשף, אז זה לא הולך מהר. נכון? ככה. פעמיים בסגרות. אוקיי, בדקנו. מתחיל במשרש. ואני מחזיקה פה קצת ככה, ושמה את האצבע לגובה, משולש ומשולש. לא צריך כוח, לא צריך כוח, הייתה תנועות, אותו תנועות, ישר, ולאט לאט מגישים שבעזר יוצא. אני כבר השארתי את האבן הזה יותר שעה במים. אם בלי מים לא יכול להשחית לעצור. עכשיו, איך בודקים? אני עשיתי אותו כבר מספיק או לא? עכשיו אני בודקת פה. ופה. עדיין לא יוצא. זה כרגע כבר שכחתי טוב, אז נוגעים, אתם נוגעים לפה, אז מגישים קצת באזל להתכופף החוצה. בסדר? זה ממש עדין, אבל... של הסכים שלו, אולי צריך לבד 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 הסימן של שבוע הזה זה אוכל באזל. אחר כך טיפה מזיר את האצבע, מדירים עוד פעם. כל הזמן אותו תנועות. דופק ומושך, דופק ומושך, כן? בחנות שאנחנו קונים את הכלים, כל הזמן יש אחד שרעה, כל הזמן הוא מספסף את הסכינים. כן, יד, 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 עולה. אוקיי, עד איפה עשיתי, יש פה, ככה תעשוי אצבע, ופה. מגישים? איפה? פה, פה, יש פה עוד. נכון, באזל לא עליו. אה, כן, זה היה כן. תלוי כמה חד לא חד, עד שבאזל יעלה, את צריכה להמשיך. אז מה, את הופכת קצת? מה? מה, את הופכת קצת? קצת? מתודדת? כן, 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 בטח. אבל קצת שני זה הזמן קצר. רק כדי שזה יתיישר, כי כל הבאזל שיתכופש, פשוט מסדרים אותו ישר. הנה, ממש הופך להיות פני, שחור, ועכשיו מתיישר יותר. עכשיו, כשאנחנו הגיע לחצר, פה זה עגול, נכון? שכנים יש פה לא ישר, טיפה, אם יש את זה ריקו עולה למעלה, אז פה חייבים אותו, כלים הזה, מסובבים אותו עגול.
אף אחד. אבל הסכין שיש פה המון שיניים אי אפשר. סכין שפסוד אחר, אדימה. עכשיו הופכים את הסגים בצד שני, זה זמן קצר, כן? עשינו ככה, עכשיו ככה. אותו דבר. והזמן הזה לא עובד. אני לא רוצה יעלה בצד שני לבעזן למעלה. אני רק משקף שיהיו לו שטוח. פשוט בודק את האצבע כל פעם, חזר. האמת רק נכון, זה יותר מהר וקל. כן, כן. זה סדה אחרת, זה סדת הסדה. אז אני ממליצה לכם אבן, זה מישהו מאוד אוהב, אבל זה נותן לי, אני לפני עבודה, נותן לי, אוספת את עצמי לניקוז. ועכשיו גמרתי לשפשף את הסכין, מזה אני מתחיל מבשר, כותב ומבשר. זה המטרה של היפני, מבינה? זה באמת, מערבים עושים אותו יותר, מדיטציה לגמרי. כן. אז זהו, עכשיו כבר גפתי. אני חושבת שוואי, חיון, איזה אורחים יהיו, אני רוצה שיהיה הכי טעים. ככה אני חושבת שלהם. אני רוצה שהסכין תהיה חזק, כי מישהו יעצבן אותי. זה ישראלי. עכשיו זהו, גמרנו, אני סוחרת.